איזה גבולות צריך להציב לילדים כדי שיגיעו אליהם? אז קודם כל, מה הוא שאל? הוא שאל איזה גבולות צריך להציב לילדים כדי שהם יגיעו להם. אבל יש גבול, אז אין לך. חכה רגע. אז הנה, אתה לך את התשובה, מי אמר שצריך. התשובה הכי פשוטה לכל שאלה, זה פשוט להוציא את העוקץ של השאלה. אתה נמצא בצמצום. צריך להגיע לאמת, צריך לגרום לילדים האלה להגיע לאמת, וצריך להציב להם גבולות. עכשיו נמצא, אז איזה גבולות נציב לילדים שיגיעו לאמת? תשובה, לא צריך להגיע לאמת, לא צריך לגרום לילדים להגיע לאמת, לא צריך את הגבולות. פנדה, זו תשובה ראשונה. מה הבנת? אתה כאילו יוצא מנקודת הלכה של צמצום, ואז אתה שואל. אמרתי שצריך שהילדים יגיעו לאמת. כן, שזה כבר כמה הנחות יש בפנים. שיש בתוך זה כבר כמה הנחות. שהם צריכים להגיע לאמת. שיש אמת. ושאתה צריך להביא אותם לשם. ושאין גבולות. שצריך משהו. כן. במצד שני, לא צריך. לא, אמרתי שלא צריך. אמרתי שאם אתה שואל, התשובה הכי פשוטה זה להגיד לך לא צריך. בדיוק אתה אומר את השאלה. כן, ובכל זאת, עכשיו אני אשאל את זה מכיוון אחר. לו יצויר שאתה רוצה לגרום לילד להיות, להביא אותו לאמת, איזה גבולות אתה צריך לעשות, נניח? תשובה, את האמת. מה זאת אומרת? תראה, גם אתה אולי עוד לא הגעת לאמת. עכשיו, כשאתה אומר, אני רוצה להביא אותו לאמת, אבל אם את עצמך לא הבאת את האמת, איך תביא אותו לאמת? זו שאלה, אתה יודע, שאלה מאוד מתבקשת, נכון? עכשיו, אלא מה? אז איך אפשר להביא אותך לאמת? על ידי השם אתה מפעיל, קודם כל אתה מגדיר מה זה אמת בכלל. אז אם אנחנו מגדירים שאמת פירושו, לדוגמה, כי יכול להיות שהגדרה של האמת היא לא נכונה, אבל אם נניח שאמת פירושו, להשתמש בשכל ולהבין את המציאות איך שהיא, אם זאת ההגדרה של אמת, אז מה המסקנה המתבקשת? שאם אתה רוצה להביא את עצמך לאמת, או ילד לאמת, פשוט תגרום לו להתבונן על המציאות. מה שאני עושה פה, תעשה איתו. הוא אומר משהו, למה זה אמרת? מה רצית? באמת רצית את זה? למה אתה רוצה את זה? למה אתה מעדיף את זה? מה חשבת? מה זה? כן, שיהיה לה מודעות. זה כל הסיפור. אלא מה? עכשיו תתפלא שהילד מטיבו כבר יש לו את האתגור. הוא מאתגר אותך, אומר לך למה? אתה אומר לו לא יודע, עזוב, אל תשאל למה. מן השלב ראשון, אל תצמצם אותו, לדוגמה. הילדים פחות מצמצמים. עכשיו, מה הבעיה הרצינית? בוא נדבר על משהו, בעיה רצינית. מה הבעיה הרצינית? הבעיה הרצינית שילד הוא כביכול בא ממקום של אין שכל, ממקום של אין חוקיות. עכשיו, הוא שואל אותך, למה אסור לצעוק על מישהו? למה אסור להרביץ? למה אסור להכניס את היד לחשמל? עכשיו, כדי לתת לו תשובה אמיתית למה אסור להכניס את היד לחשמל, אתה צריך לתת לו תשובה של מה משמעות החיים. בעיקרון, כאילו, אסור להכניס את היד לחשמל כדי שלא תמות. ולמה לא למות? כי צריך לחיות. ולמה לחיות? עכשיו, הבן אדם עצמו בקושי מבין את התשובה. אז איך הוא ייתן את התשובה לילד שאומר לו, למה להכניס את היד לחשמל? אמרו, רגע, אבל אנחנו מתים בסוף בכל מקרה, אז למה לא להכניס את היד לחשמל? אבל איך ניתן לו תשובה? עכשיו, הלימית, עכשיו, אז מה שאני בא להגיד שזה באמת בעיה רצינית. כי הורה, שהוא כבן אדם לא מבין, עכשיו... יכול ליצור מולהבנה. עכשיו, רגע, עכשיו, מה קורה? עכשיו, ההורה עצמו, הוא גם אין לו את התשובה. ואז הילד שואל אותו, למה אסור להכניס את היד לחשמל? למה אסור לשבור את זה? עכשיו, אין לו, הוא לא יודע את התשובה. עכשיו, איך האבא מתמודד עם התשובה? על ידי שהוא מדחיק את השאלה. נכון. מה זאת אומרת? זה אסור. אז מה הוא עושה לילד? הוא אומר לו, מה זאת אומרת? זה אסור. ככה הוא אומר, אסור לך לשאול, ככה זה, ואל תשאל, ככה זה. הנה, עכשיו, זה מה שקורה בפועל. עכשיו, ככל שההורה עצמו יותר חכם, ויותר מבין מה קורה מאחורה, אז יש לו את ה... אז הוא קודם כל לא מונע מהילד, כי הילד מבחינתו, הוא כל דבר ישאל אותך למה, הוא לא מקבל שום דבר כמובן מאליו. מי אמר, אולי לא, למה ככה, הוא תמיד שואל. עכשיו, מה לענות לילד שאומר למה לא להכניס עד לחשמל? יש לי רעיון פשוט. כן, מה לענות? בקה חשמל קצת עדין. מה? לא, ואם הוא רוצה בכל זאת להכניס, אז אתה בעצם אומר לו אל תכניס כי זה כואב. לא, אני נותן לו דוגמה. לא, אז אתה אומר לו כי זה כואב. כן. ונגיד שהוא אומר לך למה אני לא יכול לנסות לעוף כמו ספיידר, כמו סופרמן. מה אתה אומר? בוא ננסה, נפיל אותו, נשבור ליד, נראה שאני שזה כואב. לא, אבל למה לא? הוא רוצה לנסות. בוא תנסה, מקום נמוך. בוא נשאל שאלה, אני שואל, לא, אבל הוא רוצה לנסות, מה? הוא לא חלם.
אני חייב... אבל לא, הסוף הזה אנחנו מכירים את התשובה הזאת, ואנחנו מכירים... לא, זה לא כאילו סתם, זה... זה... תכניס לו לראש שיש נפרדות וסגור את הסיפור. לא, לא. מה זה? כי יש דברים שאתה לא חייב לחוות בשביל לדעת שאתה לא צריך לעשות אותם. אני שאלתי שאלה, הילד שואל למה אסור לי להרביץ להוא, להרוג אותו. מה התשובה? למה לא? הוא מציק לי, רוצה להרוג אותו. למה לא? אתה הזבוב מציק לך? אתה הורג את הזבוב, למה אותו אסור? היית רוצה שאותך להרוג? לא יודע. זה לא תשובה. אז את הזבוב למה אתה הורג? היית רוצה להרוג? אפשר לתת לו את האפשרויות. יש לי אפשרות, יש חיסרון, אולי תהיה במסעד. אבל חיסרון לא יודע, תעשה מה שבא לך. השאלה נשאלת היא, שנייה רגע. בוא נסביר את מהות השאלה. מהות השאלה היא, זה שלחנך ילד במרכאות, זה אומר להכניס אותו לחווה של צמצום של טוב ורע. עכשיו, השאלה היא, זה איך אתה מסביר לו את ההיגיון שבחוויית הטוב והרע. הוא נמצא במקום שאליו אתה רוצה להגיע. נכון. נכון, אז איך אתה מנסה לשכנע אותו? כאילו אין לו עבר. אז מה עדיף? יש לו את זה? אז בוא נתעלל בו כדי שנוציא אותו. אז בוא נתעלל בו שיגדל 40 שנה ואז שיבוא ימין. לא, אז זה יחיה. מה? נכון. מה רבי חיה? לא רע. מה? לא רע. רגע, אז בוא... לא, אבל... כאילו, לא, אז לא יהיה לו את ה... לא יהיה לו את השכל, כאילו. למרות שלדוגמה. לבדוק, אני רק רוצה לחדד, אתה לא באמת רוצה להגיע למקום של הילד. אתה רוצה... מה שאני להגיע למקום של הילד. שיהיה פלוס. כן. גם וגם. כן. גם את השכל וגם את האין שכל. לא רק את האין שכל. הילד הוא באין שכל. הוא בשתיקה, הוא לא יודע לדבר. הוא לא מבין שום דבר. הוא לא מבין שום חדשות למי שום בעיות. אתה רוצה שהוא יהיה גם בשכל וגם באין שכל. זה השלמות. זה לא רק ילד. זה לא שבאמת אתה אמור לשאוף להיות טיפש כמו ילד. נכון, אתה פשוט אומר לו ש... אבל איך אתה מצליח למכור לו נפרדות? שנייה. לא, אתה יכול להגיד לו ש... אין תשובה, לך אין תשובה לשאלה הזאת, אבל אסור. כאילו, לנסות להסביר גם... שני יודעים שזה לא תשובה. אני חושב להראות לו... שני יודעים שזה לא תשובה. מה זה אין לי תשובה, אבל זה אסור? מה זה שונה מאבא דתי? אין לי תשובה למה מי אמר שיש אלוהים, אבל יש אלוהים. מסביר לו, אני יש לך חשק. מה? מסביר לו, אני יש לך חשק. מה קשור? יש לו חשק להרביץ, אבל יכול להפתח בגלל חשק אחר, אם הוא יחשוב קצת אחר. אבל הוא שואל אותך למה לא להרביץ. למה? כי אנחנו עובדים על רצונו, אנחנו עובדים על רצונו, לא על חשק. למה? אנחנו עובדים את החשק שלו ואת הרצון שלו לעשות דברים. אבל למה לא לעשות את זה? למה? כי זה תופל, לעומת העיקר. תבינו בעיה רצינית. אתה בעצם מנסה לשכנע אותו למה להיצמד לנפרדות. מה הבעיה לנפרדות? לא אמרתי שיש בעיה. רק אמרתי שכולם בסוף מנסים לצאת מהחשיבה של הנפרדות, להסביר לו ששניהם אחד, ששניהם טובים. אז אתה מסביר לו את האופציות. אבל אתה באמת רוצה להסביר לו את זה כאופציה, להגיד לו נכון, אתה יכול לחסל אותו, יכול לא לחסל אותו, עכשיו תלחם. להגיד לו, תשמע, אני מבין, יש לך את האפשרות הזאת, תעשה מה שאתה רוצה, יש לך אפשרות הזאת, אני בתור הורה, להסביר לו. מחירים לספלסטים. לספר על המחירים. אבל לא בטוח שהוא הבין את המחירים. אז אם הוא להבין את המחירים, הוא גם להבין גם למה אני אומר לו. הוא צריך לחבוד, אני את זה סתם דוגמה, אחיין שלי, סתם דוגמה, שהוא בגיל 5, היה פועץ, הביא לי ביטה כמה פעמים, גם אני מטיל איזה ביטה, והוא התחיל לבכות. אמרתי לו, למה אתה רוצה שכאילו שאני אגיש למוחה? זה לא נעים לי. אני מבין אותך. ואז הוא כאילו הצליח איכשהו, כאילו... אבל זה עדיין להבין. כן, כן, אני מבין מה אתה אומר. אני מבין מה אתה אומר, אבל זה עדיין לא עונה לשאלה המהותית, למה? שומע לך, למה אנחנו חיים? למה זה? אני עצמי לא יודע איך אני אענה לו. אז לא, אז מה תענה לו בכל זאת? אז תסתכלו משהו מסוים, אוקיי? תסתכלו. קודם כל, באידיאל... למד אותו לקרוא מהר ולהביא לו את הספר. בוא נשאל שאלה אחרת. לא, אבל מה זה יעזור? מה זה זור? סדר. בוא נשאל שאלה בסיסית. אם הכל אחד, אז איך אני מחנך אותו לנפרדות? זאת בעצם השאלה. יותר מזה, אם הכל אחד, ואני מלמד אותו נפרדות, אז איך אני מלמד אותו אחדות? הוא קודם שואל אותי איך להביא אותו לאמת. ואנחנו אומרים, תתחיל לשטוף לו תורו, זה טוב זרע, זה טוב זרע. אנחנו בסוף מנסים להגיד לו, לא, זה אחד. אבל הוא בא אחד, רק בלי ספר. כן, אבל עכשיו, אז כשאתה מחנך אותו, אתה בעצם לוקח לו את האחד. נכון. ואחר כך תבוא השאלה שהוא ישאל, ואיך נביא אותו לאחד? מה זה איך נביא אותו לאחד? זו שאלה, אל תחנך אותו. למרות שאם לא נחנך את הילד, הוא לא באחד. הוא לא באמת באחד. נכון, אולי... אם תיקח לו את הצעצוע, הוא יבכה, הוא לא באמת באחד. זה לא שהוא, אם לא היינו מחנכים אותו, הוא היה באחד. לא, בכל מקרה, אבל... כל אחד שיודע שהוא קיים, הוא כבר לא באחד. שהוא אומר, זה אני, זה לא אני, הוא כבר איבד את האחד. זהו, זה לא שעכשיו אתה דופק לו את האחדות. הוא כבר לא באחדות.
עכשיו, מה היה האידיאל? כן, אבל יש לו פחות הסתרות, זה היה כאילו. באיזשהו אופן, אם אתה מחנך אותו לנפרדות, אתה מחנך אותו לאחד גם, כאילו, אבל אתה נותן לו את זה באופן חלקי, בעיקרון. זה לא חלקי, מה זה? אין לו את זה לפני זה. זאת אומרת, אם אני לא אחנך אותו לנפרדות, הוא לא יבין מה זה אחד אף פעם. אם אין הבדל בנפרדות, אולי כן, אבל בסוף, אבל אולי, נכון, לדוגמה, מה הבעיה? אבל בסוף באחדות הוא אמור לא להבין בכלל. לא, מה זה לא להבין? מה זה? אם הוא באחדות, הוא לא מבין שום דבר, גם לא את הנפרדות, זה לא העניין. תקשיב, כשאתה אומר לילד, זה טוב, זה רע, יצרת אצלו חוויית נפרדות? כן, אבל באותה מידה, כאילו, שהוא ימשיך... למה ליצור אצלו נפרדות? למה ליצור לו נפרדות? כי נפרדות זה אחדות גם, כאילו, אתה לא יכול... אם זה גם אחדות, אז למה אתה צריך לחנך אותו לזה? אז הוא כבר מושלם, בלי זה, אה? אם אתה כהורה, בוא נשאל את זה אחרת, אם אתה כהורה בטוח שזה אותו דבר, למה אתה אומר לו שזה טוב וזה רע? זה העניין, מה שאתה אומר זה בעצם חינוך רגיל, אז מה? אני לא אומר, אין את זה, אבל אני מחנך את הילד כדי להיות... לחיות בחברה, ללמוד. אבל בסוף אתה תנסה לו לתקשיב, והילד עושה משהו, אתה אומר לו, תקשיב, לא מתלבשים ככה לבית ספר, אתה אמור ללבוש בגדים של בית ספר, אבל יבוא יום שאתה תגיד לו, זה לא משנה מה חושבים עליך, תלבש מה שאתה רוצה. נכון? כן, הבנתי. אתה אומר לו, תקשיב, אתה צריך ללמוד להצליח בלימודים, ובעוד כמה שנים אתה תגיד לו, זה לא משנה אם הצלחת או לא הצלחת. אז מה קודם כל אני צריך לתת לו את ה... אתה כאילו דופק לו את המנגנון. לא, אבל איזה ברירה אחרת, אני לא יכול להשאיר אותו כמו שהוא. אני שואל, אולי זה עדיף, אבל בכל מקרה בעוד כמה שנים אתה תגיד לו תקשיב, זה לא משנה אם למדת או לא למדת, זה לא משנה אם יש לך כסף או לא, בכל מקרה אתה תגיד לו את זה בסוף. אז אתה בהתחלה מכניס לו הפוך? אז אולי הוא צריך כאילו להיפרד, להתחלק, לא יודע מה, להכניס לעצמו איזשהו כלים. אבל איזה כלים אלה? אתה בסוף מנסה לשחרר אותו, בוא נשים לו אזיקים ושהוא יגדל לשחרר אותו. אני חייב לנות אותו כאילו שפה, כי אם השפה הוא חושב. הוא לא יכול כאילו ללמוד בלי שפה, אם אין שפה אז הוא... אבל את החוקיות של הטוב והרע, אתה כאילו שם לו אזיקים שאתה יודע שמראש הוא יצטרך להשתחרר מהם בסוף. נכון. אז מה ההיגיון בזה? מה ההיגיון בנפרדות? אבל דרך האזיקים האלה הוא משתחרר, אין כאילו... לא, אבל אל תשים לו אזיקים אלה כתחילה, הוא לא משתחרר בדרך האזיקים, הוא משתחרר מה... כי אם אני לא אשים לו אזיקים, אז הוא... הוא לא יתפתח ליכולת לקבל שכל כדי להשתחרר. אבל הוא לא... כי גם עכשיו הוא לא משוחרר. אבל תקשיב, זה כמו שאתה אומר, אם אנחנו לא נזרוק אותו לגובה העריות, איך הוא ידע לברוח מגובה העריות? אז יותר טוב שלא יהיה בגובה העריות מלכתחילה. אבל אז אם לא יהיה לו את האפשרות הזאת... אתה מסכים איתי שהילד, שהוא יגיע לגיל 16-20, הוא ילך לפסיכולוג ויגיד לו, אני לא אוהב את עצמי, ואז יגיד לו, אתה אוהב את עצמך איך שאתה, ולא אכפת לך מה חושבים, ולא אכפת לך ציונים, נכון? אז למה מראש, עד גיל 16 להסביר לו, תקשיב, אכפת לך, ואז בגיל זה נסביר לו, טוב, לא אכפת לך. כדי שהוא ילמד איך להתמודד עם זה שלא אכפת לו? מה? הרי מראש אתה כבר יודע שאתה הולך להסביר לו בסוף, וזה לא משנה, ושהעיקר שתהיה מאושר מבפנים, וזה. אז למה אתה צריך להכניס אותך? מה את אומרת? איך שאני מבינה, כדי שבן אדם ירצה את האחדות, הוא צריך לרצות אותה מאוד. לא, אבל הוא כבר שם.